היום אנחנו פוגשים את סנה החלבי. את עובדת בשיטה מאוד מעניינת. מה את יכולה לספר לנו על השיטה שלך? קודם כל שלום לכולם. אני עובדת בשיטת ג'ל של ביוסקלפצ'ר. השיטה הזאת רציתי להדגיש שביוסקלפצ'ר הוא מותג יוקרה עולמי. הג'ל הזה עשוי מחומר טבעי לחלוטין. הג'ל מגן על הציפורניים מבני שגרת היום. מגן גם מרפא ציפורניים אחרי כאילו בנייה וגם ציפורניים חלשות, פגועות. השיטה בת עובדת זה חדש בארץ? באזור שלנו אני חדשה, אני בלעדית. זה קיים במרכז, בתל אביב ובחיפה בפנורמה. מה השיטה הזאת בדיוק? איך היא עובדת? אנחנו כאילו מורחים שכבות של ג'ל שזה מגן על ציפורניים, זה מחזק את ציפורניים. המיוחד בשיטה שלנו שזה ללא שיוף, ללא ריח, וזה גם מאושר על ידי משרד הבריאות. אין מקשרים קימיים. אנחנו מכירים שיטת בניית הציפורניים. מה זה שונה? זה ג'ל טבעי קודם כל. זה לא חומר אקרילי, לא חומר קימי. אנחנו לא בונים את ציפורניים, אנחנו מרפים, מחזקים את ציפורניים. איך זה, את למשל, את לוקחת ציפורניים? כן. את לא בונה? לא מדביקים? לא... לא, אנחנו מורחים שכבות של ג'ל על הציפורן, שזה מגן כאילו מבני שגרת היום. הביוסקלפצ'ר היא שיטה שמוכרת בישראל? כן, היא מוכרת במרכז, מרכז תל אביב, ובמרכז פנורמה, בחיפה. ואני בלעדית פה, כאילו באזור שלנו. אז זה טבעי? כן. זה לא בנייה? כן. וזה בא במגוון של צבעים? זה כמו לאט, וזה נראה טבעי. ובקשר לצבעים? הצבעים, יש לו קואליציה צבעים הגדולה ביותר בעולם. אם קליינטית באה, היא רוצה מגוון כאילו של צבעים, את יכולה להשאיר לה איך שהיא רוצה או איך שאת רוצה? אפשר, הכל אפשר, וזה לפי בקשת הלקוחה. זה נקרא קישוט. זה מיועד לצעירות ועד מבוגרות, יעני. זקנות גם אפשר לעשות. אז זה לא פוגע? לא, זה דווקא, זה חומר טבעי שלא פוגע בציפורן. ג'ל, כשאנחנו מסירים את הג'ל, יש לך ציפורן חזקה, וזה משהו מיוחד. יש לי הסמכה לטפל בציפורניים טבעיות. אז זה גם חשוב. ברגע שמסירים את הג'ל, יש לך ציפורן בריאה, חזקה, לא משוייפת. ההכשרה שלי היא הכשרה מקצועית. אני למדתי בביוסקלפצ'ר ישראל, שזה במרכז פנורמה בחיפה. אתם מוזמנים בנות לנסות ולהרגיש את הג'ל של ביוסקלפצ'ר, שזה חדש בכרמל. וחג שמח לכולם.